אודי, על הדברים האלה נצרף את הפרשן הכלכלי שלנו, נחמיה שטרסלר. שלום נחמיה. שלום וברכה. שמענו היום את ראש הממשלה אומר דברים שאולי אם הוא היה אומר שבוע שעבר, אז הזעם עליו היה פחות גדול. הוא אמר שינוי סדר העדיפויות, הוא אמר את זה בפירוש. למה הוא מתכוון ומה צריך לעשות? תראי, גם אודי סגל אמר עכשיו 10-20 מיליארד שקל, ככה כסף קטן, אבל שנינו יודעים שאם יזרקו, אם יורידו מיסים על הדלק, נדל"ן, חינוך, בריאות, יהיו טובים. המשמעות היא שנגיע למצב של יוון. אנחנו לא רוצים להיות במצב של יוון, או של אירלנד, או של פורטוגל, או שאולי ארצות הברית. אנחנו רוצים את היציבות הזאת שהיא קריטית לנו, זה דבר ראשון. אם כך, אתה צריך לעשות באמת שינוי בסדר העדיפויות. אז איך עושים את זה? בואו נדבר על כמה סקטורים שמופלים לטובה לאורך שנים. בואו נדבר על החרדים. החרדים שאצלם אין בעיה לקנות דירה ברבע מחיר, לקבל משכנתאות, לקבל טיפול בילדים עד שעה 4 עם ארוחת צהריים כמעט בלי מחיר. את הדברים האלה הגיע הזמן לשנות, שהמעמד הבינוני לא יסחוב אותם על גבו. שניים, דבר נוסף שהוא די רגיש, מתנחלים. גם המתנחלים וההתנחלויות מקבלים שם תנאים מטורפים, תנאים מצוינים, שאין את זה באף עיירת פיתוח. גם שם צריכים לקצץ ולהוריד ולהעביר משאבים משם למעמד הבינוני. ודבר שלישי, תקציב הצבא, את יודעת, דבר שעוד לא פורסם באופן גלוי ואמיתי. תוך כדי השנה מקבל הצבא עכשיו עוד 6-7 מיליארד שקל תוספות תקציב, וכל הדברים האלו צריך להוריד, לקצץ, להתייעל, כדי שיהיה באמת מה לתת למעמד הבינוני, בלי שנגיע למצב של יוון. כן, שמיכה קצרה ומושכים אותה מכל הכיוונים, זה ללא ספק. נחמיה, תודה, עוד נחזור אליך